שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. חלקנו היינו היום בביקור הזדהות בשביתת הרעב הסמלית של ועדת המעקב ביפו, ונתבקשנו שם להרים את קולנו. ומבחינתנו המפגשים האלה הם אחת הדרכים החשובות שאנחנו יכולות, ואולי גם היחידות שאנחנו יכולים ויכולות להרים את קולנו. אז תודה שהצטרפתם אלינו כאן. אורלי נוי שהייתה אמורה להתארח אצלנו היום מרגישה קצת לא טוב ולא יכולה הייתה להגיע, ואנחנו מאוד מאוד מודים לדוקטור שמואל לדרמן מאוניברסיטת חיפה והאוניברסיטה הפתוחה שככה ברגע האחרון התנדב למלא את מקומה. שמואל לדרמן הוא מומחה ללימודי ג'נוסייד ולתיאוריה פוליטית, וגם והכי חשוב היום ממחברי הדוח של בצלם שפורסם אתמול ונקרא הג'נוסייד שלנו. תודה רבה שמואל שהצטרפת אלינו. אתה שמואל לדבר במשך 8 דקות כמו שאנחנו כבר יודעים, אחר כך נשאיר זמן לדיון קצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט ואז אני אקריא אותה לדובר שלנו. ממש תודה שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. בשמחה, תודה רבה לכל המופיעים והמופיעות. אני אשתף רגע מצגת. אז כמו שכולכם יודעים ויודעות, בצלם יצא עם הדוח הזה שאומר באופן בסיסי מה שישראל עושה בעזה בג'נוסייד. ויש לדוח הזה, כמו כל דיון בג'נוסייד, יש לדוח הזה 2 חלקים. אני אזכיר פה לרגע את ההגדרה המשפטית בתרגום העברי שלה של מה זה ג'נוסייד, כן? כי הרבה פעמים אנחנו שומעים ג'נוסייד, יש לנו ישר את הדימוי של השואה, או מקרים מפורסמים אחרים כמו רצח העם ברואנדה, רצח העם הארמני, ויש לנו כל מיני הנחות על בסיס הדימוי הזה. אז אני רק אזכיר שכשאנחנו מדברים על ג'נוסייד, אנחנו מדברים על הרס של קבוצה כקבוצה. כלומר, ולג'נוסייד יש 2 חלקים מבחינת ההגדרה המשפטית. יש לו 2 חלקים, אחד זה כוונה להרוס קבוצה ככזו, אני מעדיף את התרגום להרוס במקור to destroy, intent to destroy, כוונה להרוס קבוצה כקבוצה. יש לנו כל מיני פרקטיקות, אמצעים, פרקטיקות ג'נוסיידליות שיכולות להשיג את זה. ושימו לב גם שזה לא חייב להיות להרוס את הקבוצה במלואה, זה יכול להיות חלק ממנה, ובפרשנות המשפטית זה מה שנקרא חלק משמעותי. במובן הזה העזתים הם חלק משמעותי, גם כמותית, גם איכותית, ואני אוכל להרחיב על זה בשאלות אחרי זה, מה זה אומר, מהפלסטינים כקבוצה שמוגנת על פי האמנה. וכמו שאפשר לראות פה, יש דרכים שונות להרוס קבוצה, הרג המוני זה דרך אחת, ודרך אחרת יכולה להיות להציב אותם בתנאי חיים קטלניים, כלומר שיכולים להביא למוות או פגיעה חמורה בחברי הקבוצה, וזה יכול להיות נזק חמור בגוף ובנפש, כן? זה יכול לכלול פציעה רחבת היקף, וזה יכול חלק מזה זה גם הטראומה הנפשית לחברי הקבוצה. ויש לנו עוד דרכים אחרות, כמו שאפשר לראות, אמצעים אחרים של ג'נוסייד, אבל לצורך העניין הדוח של בצלם מתמקד בשני האלמנטים האלה, כלומר שאלת אפילו פחות שאלת הכוונה, אבל מתוך הנחה שיש כוונה כזאת, להרס העזתים כקבוצה כמו שזה בא לידי ביטוי בהצהרות של מקבלי ההחלטות לאורך כל הדרך, ויש לנו פרקטיקות ג'נוסיידליות, לפחות 3 הראשונות אם לא יותר מזה, או כמו שזה מנוסח בדוח, ואני רגע אצמצם פה כדי שאני יודע שקשה לראות ויש לי קצת בעיה עם להציג את זה כסלייד שואו, אבל זאת ההנחה בסיסית של בצלם. שמואל, אתה יכול רק טיפה לדבר יותר בקול רם, כי קצת קשה לשמוע אותך? כן, אני אנסה קצת יותר טוב אם אני מדבר ככה, כן? אז אני אנסה, אז כמו שאפשר לראות בניסוח בדוק, ממש בהתחלה של הדוק, אז יש פה הנחה שמאז ה7 באוקטובר 23, בעקבות ההתקפה הזוועתית של חמאס, אז ישראל עוברת ממשטר שהיה בהחלט כבר משטר של דיכוי וקטלני בכל מיני צורות לפלסטינים, למשטר שמשהו מבצע זה ג'נוסייד בעזתים, וזה נעשה במגוון דרכים, גם ההרג ההמוני בעזה באמצעות הפצצות ודרכים אחרות, גם ביצירת תנאי חיים קטסטרופליים שמביאים בפני עצמם לתמותה משמעותית ברצועה, וגם תורמים לזה שאי אפשר יהיה לחיות בעזה יותר,
גם גרימת נזק גופני ונפשי חמור לכלל תושבי עזה, גם במובן של פציעות ונכויות, וגם במובן של טראומה, במיוחד לילדים בעזה, הרס בתי החולים, כן, דברים מהסוג הזה, ואפשר להוסיף גם הרס של מוסדות התרבות והחינוך, ויש לנו את בתי הכלא בישראל שהופכים להיות למעשה מחנות עינויים לפלסטינים מעזה ולא מעזה. יש לנו טיהור אתני כמשהו שהוא חלק מוצהר שממשלת ישראל הפכה למעשה למטרה רשמית של המלחמה בדמות היישום של תוכנית טראמפ להגירה מרצון. אז יש לנו גם טיהור אתני כמטרת מלחמה, וכל הדברים האלה ביחד עם ההצהרות של בכירים ישראלים שונים, במיוחד מקבלי ההחלטות המרכזיים על איך הם רואים או מה הלך הרוח מאחורי המלחמה הזאת, וכמו שזה בא לידי ביטוי גם באופן שבו מפקדים וחיילים בשטח ומהדהד אצלם. אז השילוב של שני הדברים האלה, הצהרות הכוונה וגם הכוונות כמו שהן באות לידי ביטוי מדפוס הפעולות בשטח, ביחד עם שזה אומר הפרקטיקות האלה, זה מביא את בצלם, והדוח הזה טוען מה שאנחנו רואים ברצועת עזה זה למעשה ג'נוסייד בעזתים. עכשיו הדוח הזה אני אוסיף, הוא לא עוסק רק בעזה, הוא אומר גם יש לנו סכנה גדולה גם בגדה וגם במרחבים אחרים שישראל של הפלסטינים. אנחנו רואים זליגה של הפרקטיקות הג'נוסיידליות מעזה לגדה המערבית במיוחד, אבל זה חלק מההיגיון של ג'נוסייד כהתקפה על קבוצה. נכון שהפרקטיקות הג'נוסיידליות המובהקות הן קורות בעזה, אבל יש בסופו של דבר האלימות הקיצונית נגד כל חברי הקבוצה היא מתרחבת. ואני רק אגיד מילה בהקשר הזה כדוגמה, כן, דוגמה הפרקטיקות שאנחנו מדברים עליהן, אז יש הרבה דיון עכשיו כן, זה כלל הפרקטיקות שהדוח עוסק בהן, לא כלל הפרקטיקות, אבל חלק מרכזי מהפרקטיקות שהדוח עוסק בהן. אבל אם לקחת את הדוגמה של מה שקורה עכשיו, של הערבה, שיש הרבה התעסקות איתה, אז רק להזכיר בהקשר הזה כהמחשה לפרקטיקה ג'נוסיידלית, זה א', הערבה בפני עצמה, כן, אבל מבחינת המטרות גם שמאחורי הערבה, צריך להזכיר את כל, שוב, חלק מהמטרה היא של הערבה, של כל מה שישראל עושה במיוחד בחודשים האחרונים, אבל זה לא מתחיל בחודשים האחרונים. זה ערבה גם כנשק במלחמה וגם ככלי בטיהור אתני, כן? כי הרי כל הסיפור הזה הוא חלק מהרעיון של להניע את האוכלוסייה הפלסטינית בעזה, בעיקר לדרומה, שמשם יהיה יותר קל להוציא אותה מחוץ לה, ואנחנו יכולים לראות את זה בהתבטאויות ברורות של מקבלי החלטות בדיווחים. ונכון שתיאור אתני מבחינה משפטית הוא לא ג'נוסייד, אבל כשזה בא על רקע כל שאר הדברים שישראל עושה, ועל רקע הצהרות הבכירים למיניהם, אז חלק מהמסקנה של בצלם שזה עוד אינדיקציה לכוונה מאחורי, אחת הכוונות שמאחורי כל המלחמה הזאת, שזה הרס העזתים, החברה העזתית כקבוצה, ובמילים אחרות ג'נוסייד. אז זה בתמציתיות, וכמה שאפשר ב8 דקות, ונשמח לענות על שאלות בהקשר הזה. תודה רבה שמואל. עד שיהיו פה עוד שאלות, אני רוצה להתחיל ולשאול שאלה, וזה לגבי הפרקטיקה של איסוף המידע של הדוח הזה. איך אתם עבדתם, איפה אתם שואבים את המידע? זאת אומרת, מה שהראית פה זה חלק מזה דברים גלויים, אבל איך אתם קיבצתם, איזה סוגי מידע ואיך קיבצתם אותם? אז שתי דרכים מרכזיות, כן, בגלל שכולנו יודעים יש בעיה לצורך העניין ארגונים כמו בצלם, מצד אחד יש להם בעיה להציג ישירות מידע מעזה, מצד אחד יש כזה, כלומר יש תחקירנים של בצלם שיאספו עדויות מתושבים עזתים, ומצד שני מסתמכים גם הרבה מאוד על נתונים ועדויות שהצטברו מהרבה מאוד מחקרים שונים שנעשו על ידי ארגונים של האו"ם, על ידי ארגוני חברה אזרחית פלסטינים, על ידי ארגוני סיוע. אז יש המון מידע שהצטבר, ואנחנו מסתמכים גם עליו וגם על מידע ונתונים ועדויות שבצלם עשה, ואנחנו משלבים את שני אלה לאורך הדרך.
יש כאן שאלה של דנה, תוכל בבקשה להרחיב קצת על המבנה של הדוח? אז הדוח מתחיל קודם כל כמובן במסקנה הבסיסית, כן? כלומר שגם במסקנה הבסיסית שבצלם הגיע למסקנה שמה שאנחנו רואים בעזה זה ג'נוסייד, וגם באיזושהי רפלקסיה, איפה המיקום של בצלם בתוך זה, כי אין ספק, זה דוח חסר תקדים, כן? כלומר להגיד ג'נוסייד, בצלם אמר הרבה דברים בעבר, להגיד ג'נוסייד זה סיפור אחר לגמרי, ובגלל זה גם לקח הרבה מאוד זמן לבצלם לגבש את ההחלטה וכולי. אז יש פה גם איזה רפלקסיה על בצלם ומאיפה הוא בא לכל הסיפור הזה והתהליך שלקראת המסקנה הזאת, והשאר זה גם מצד אחד גם הסבר מתודולוגיה לאיך זה קורה, גם עיסוק בהגדרה של מה זה ג'נוסייד, שלמעשה מה שאנחנו עושים בדוח זה מצד אחד להסתמך על ההגדרה המשפטית, אבל מצד שני בגלל שיש הרבה מגבלות להגדרה המשפטית כמסגרת ניתוח, אנחנו לוקחים גם הישענות על ספרות המחקר לגבי ג'נוסייד, וגם ניתוחים שהם, או תפיסות של ג'נוסייד הן יותר רחבות, בראש ובראשונה התפיסה המקורית של רפאל למקין, המשפטן היהודי פולני שטבע את המונח ג'נוסייד, והתפיסה שלו הייתה יותר רחבה ויותר מעמיקה בהרבה דרכים מאשר ההגדרה המשפטית של מה זה ג'נוסייד. אז אחרי הדיון בהגדרות האלה אנחנו עוברים לפרקטיקות הג'נוסיידליות, פירוט כמה שאפשר של פרקטיקות ג'נוסיידליות שונות ואיך הן באו לידי ביטוי בעזה, וגם איך הן זולגות למרחבים אחרים. יש כאן שאלה של האם 48 היה ג'נוסייד, אבל אני מניחה שהדוח לא עוסק בזה, אז אני לא יודעת אם אתה רוצה לענות בזה, אבל יש פה שאלה אחרת ששואלת, האם אתם, שאלה חשובה, של אלה, האם אתם מגדירים בדוח מתי מאז 7 באוקטובר ניתן להגדיר את הנעשה בעזה כג'נוסייד, וגם אנחנו לא מגדירים את זה, מהווידאו אפשר לראות, מהווידאו ששחררנו אפשר לראות שהתפיסה הבסיסית היא שזה מאז 7 באוקטובר. עכשיו, אני מתייחס לשאלה פה עוד שעלתה, האם זה אומר, או למה לקח לבצלם כל כך הרבה זמן, האם זה אומר שמ8 באוקטובר או משהו כזה בצלם הגיע למסקנה שזה ג'נוסייד? לא. כמו שאני אגב כחוקר ג'נוסייד לא הגעתי למסקנה הזה ב8 באוקטובר. האם הוא אחרים שמהר מאוד הגיעו למסקנה כזאת? כן, ואפשר להסביר כל מיני למה וגם למה לא. הפואנטה היא שכמו הרבה אחרים, אם זה במחקר, אם זה ארגונים, לקח זמן לבצלם להגיע למסקנה שאנחנו רואים ג'נוסייד, אבל ברגע שאומרים אוקיי, מה שאנחנו רואים זה ג'נוסייד, אז זה לא מתחיל מהרגע שאומרים את זה. זה בעצם התהליך של ג'נוסייד, כי ג'נוסייד בסופו של דבר הוא לא אירוע, הוא תהליך. כן, אז התהליך של ג'נוסייד מתחיל במובן מסוים, במובן של מתי מתחיל הג'נוסייד בפועל, עם תחילת המלחמה בעקבות ה7 באוקטובר ובעקבות ההזוועות של חמאס ב7 באוקטובר, ומצד שני על רקע תהליך ארוך של דה-הומניזציה של הפלסטינים, של משטר של אפליה ודיכוי של הפלסטינים, שמניח את היסודות למה שהופך להיות ג'נוסייד בעקבות האירוע המחולל של ה7 באוקטובר. כן. יש פה שאלה נוספת של קובי, בהשוואה לאירועי רצח עם אחרים בהיסטוריה, למה זה הכי דומה? זאת אומרת, אנחנו תמיד אומרים כן, אבל יש עוד, זה לא רק השואה, אבל האם יש מודלים שאתה יכול כן להגיד, זה יותר דומה לכך, בתור חוקר התחום? אז מצד אחד, כל ג'נוסייד יש לו את הייחודיות שלו, וכל דוגמה שאני אתן היא תהיה לא באמת דומה מאוד, כן? אבל מצד שני אפשר להזכיר כל מיני מקרים, אז סתם לדוגמה רצח העם הראשון במאה ה-20, נחשב רצח האררו והנאמה בנמיביה, שבה הגרמנים הם בתגובה למעשה טבח של האררו במתיישבים גרמנים, אז התגובה של הגרמנים בנמיביה היא ג'נוסיידלית. עכשיו זה נראה בצורה בעיקר של מצד אחד מלחמה ברוטלית, ומצד שני של לדחוף את האררו, ואחרי זה גם עוד קבוצה שקוראים לה נאמה למדבר, ולתת להם למות שם ברעב, מחלות וכאלה. יש לנו את המקרה של יוגוסלביה שעבר, סרברניצה, שבבית הדין הבינלאומי קבע שמדובר בג'נוסייד, ושם אנחנו רואים מרחב ספציפי מתוך המרחב שהבוסנים המושלמים יושבים בו, סרברניצה, שבה בית הדין הבינלאומי קובע, או בתי הדין הבינלאומיים קובעים שמה שקרה שם בסרברניצה, עיר של 40,000 מוסלמים, שדרך שילוב בין טבח בגברים מוסלמים בגיל הלחימה, בטיהור אתני ואונס המוני, הכוונה הייתה להרוס את המוסלמים בסרברניצה כקבוצה, כחלק משמעותי מהמוסלמים בבוסניה כקבוצה. אז זה מכיוון אחר דוגמה, ואפשר לתת עוד הרבה דוגמאות לג'נוסיידים שזאת הדינמיקה הבסיסית שלהם.
יש כמה שאלות לגבי העתיד, זאת אומרת, יש פה שאלה על מניעת ילודה, האם אתם דנים בפגיעה בדור או אפילו בדורות הבאים, פגיעה במחלקות ילדים, במרפאות בריאות, בילדים, אמהות בהיריון, זאת אומרת, עד כמה יש התייחסות בדוח למניעת עתיד? אז יש התייחסות, אני לא אגיד מאוד מאוד עמוקה, אבל חלק מהרעיון הוא ששוב, חלק מהאלמנט של ערך של קבוצה, זה לא רק האלימות שעכשיו מופעלת, כן? כלומר, יצירת תנאי חיים קטסטרופליים, אז בבירור אנחנו מדברים על פגיעה בין דורית, כן? ילדים שהולכים לסבול, גם אם לא מתים מזה, כן? הם הולכים לסבול מבעיות התפתחות, בעיות קוגניטיביות, הטראומה הבין דורית. אז אנחנו מתייחסים לזה, אנחנו כן ממוקדים ולתעד הרבה מאוד פרקטיקות שונות, אז אני לא אגיד שאנחנו עושים איזה דיון מקיף לגבי הפגיעה העתידית וההשלכות לטווח הארוך, אבל בהחלט אני חושב אפשר להבין מהדוח שאנחנו לא מדברים רק על הפגיעה שקורית עכשיו, אלא שמדובר פה כמו בכלל כשמדובר בג'נוסייד, מדברים פה על פגיעה לטווח ארוך בפלסטינים כקבוצה, לא רק בעזתים כקבוצה, אלא העזתים בסופו של דבר הם חלק מהפלסטינים, אז יש לנו בהחלט פה פגיעה לטווח ארוך, זה כולל גם הפגיעה בילדים, זה כולל גם הפגיעה בילודה הפלסטינית, בהחלט גם הדברים האלה. מה באמת, שואלת אילת, מה באמת התפקיד של האמירה של בצלם בהתחשב בריבוי האינפורמציה הקיימת והנתונים הקיימים, ואפרופו הביקורת על זה שהדוח הגיע מאוחר מדי, האם הדוח מנסה לפנות לציבור הישראלי, החוצה, מה המשמעות מבחינתכם של הדוח של בצלם בתוך השדה הזה? אז תראו, לטוב ולרע, כן, אין מה לעשות, יש משמעות שארגון ישראלי אומר את זה, ארגון זכויות אדם, ותיק מכובד כמו בצלם. האם זה צריך להיות ככה? אישית אני חושב שלא, כן, אישית אני חושב שצריך קודם כל לשים לקולות הפלסטינים שאומרים את זה, כן, ולארגונים הפלסטינים שאומרים את זה. אבל המציאות שבה אנחנו חיים היא שכן, ברגע שארגון ישראלי אומר את זה, במיוחד שוב מכובד כמו בצלם, אז יש לזה אפקט. עכשיו, האם היה אפשר לקבוע את זה, והאם בצלם יכל לצאת עם זה מוקדם יותר, והאם אפשר לבקר את בצלם שזה יחסית מאוחר? כן, בהחלט אפשר ויש ביקורת לגיטימית הזאת. אבל אני כן אגיד, א', צריך לקחת בחשבון שלהכין דוח כזה לוקח לא מעט זמן, כן, והעבודה על זה לקחה חודשים לא מעטים. ומעבר לזה הייתי אומר, וזה שוב, כמישהו שהוא מצד אחד עבד עם בצלם על הדוח הזה, ומצד שני גם לא חלק מבצלם ומסתכל על זה בצד, אני חושב שיש משהו בעיתוי הזה שיכול לתת לדוח של בצלם אפקט מיוחד, כלומר גם מבחינת דעת הקהל הישראלית וגם מבחינת דעת הקהל הבינלאומית על רקע כל מה שקורה בעד בחודשים האחרונים, אני חושב שיש סיכוי לא רע שבעיתוי הזה הספציפי האימפקט של הדוח של בצלם יכול להיות משמעותי יותר מאם הוא היה יוצא בכל עיתוי אחר. אולי אני אופטימי מדי, אבל נראה לי שיש אפשרות כזאת לפחות. יש פה בעצם גם שאלות שקצת כאילו מהצד השני שואל רגב, באיזה מידה הדוח מעמיד בסכנה את המשך הפעילות החוקית של הארגונים בישראל, ובאיזה מידה סכנה שכזו משפיעה על הפרקטיקות של הארגונים עצמם, זאת אומרת עד כמה ארגונים, חלק מהשיקולים זה השיקול של הארגון להקל על עצמו, וגם בהמשך של זה יש על התפקיד של הגדרת הקורא בעזה כג'נוסייד, כותב ארנון, ברור מצד אחד שיש לה הגדרה כזאת ביחסים הבינלאומיים, אבל מצד השני בהקשר של השיח הציבורי ממקדת את השיח בקטגוריה משפטי שלרובנו אין כלים לשפוט בעצמנו, מסיטה את הדיון מהשאלה המוסרית, כאילו יש פה את השאלה של המשפטי מול המוסרי וגם את השאלה של היכולת של הארגונים להמשיך ולפעול, אם זה לא מסכן אותה. אז זהו, זה כמובן שזה כן מסכן אותה, כן, אנחנו יודעים שזה לא, עוד הרבה לפני זה יש רדיפה של ארגוני זכויות אדם, ארגונים שמזוהים עם השמאל, יש חוקים שיכולים במיוחד בהקשר הזה עכשיו מאוד לסכן את המשך הפעילות של בצלם, זה ידוע, ושוב אני לא בפנוכו של בצלם וזה, אבל ברור שבצלם לוקחים את זה כחלק מהשיקולים, ולמרות זאת החליטו להוציא את הדוח הזה, כי זה נראה המחויבות האזרחית והמוסרית לעשות את זה. האם זה יכול לפגוע משמעותית, האם זה פותח עוד יותר אפשרות לרדיפה בפגיעה בתרומות שעליהן נשאר, כן בהחלט, אבל זה חלק מהמחירים להבנתי בצלם וארגונים אחרים מוכנים לשלם. כן, תראו, בעולם יותר טוב, ג'נוסייד לא היה צריך להיות, כלומר, תראו, יש שוב, יצא רגע מתוך התחום שאני בא,
בעולם יותר טוב הייתה הבנה יותר ברורה שג'נוסייד, בניגוד לדימוי הפופולרי, זה לא פשע הפשעים, זה לא הפשע הכי חמור שאפשר לעשות. מבחינה חוקית ומבחינה מוסרית, קטגוריות מסוימות של פשעים נגד האנושות עומדים באותה רמה כפשע חמור ג'נוסייד. אבל כן, בעולם שבו יש את הדימוי הזה של ג'נוסייד, כן? ומעבר לזה שבצלם מה שהוא מנסה זה להגיד את האמת על מה שאנחנו רואים, כן? שמדובר פה לא רק על פשעי אנושות, פשעים נגד האנושות ופשעי מלחמה, אלא גם הרס של קבוצה, הרס מכוון של קבוצה, שזה מה שמגדיר ג'נוסייד. מעבר לזה, כן, יש משמעות גם, למרות שזה יכול לבלבל, ולמרות שמבחינת הקהל הישראלי ברור שיהיה לו מאוד קשה לקבל לידי רוב הציבור הישראלי. יש פה חשיבות, למרות הבלבול הזה, ולמרות שהוא לכאורה יכול להיות יותר קל להגיד פשעים נגד האנושות ולא להיכנס לסוגיה של ג'נוסייד, יש חשיבות גם להגיד את האמת, וגם, כן, עם הבנה שלהגיד ג'נוסייד, מעבר לזה שזה שוב קודם כל האמת, יש משמעות ציבורית בתוך ישראל ומחוץ לה בפני עצמה. שמוליק, זמננו תם, תודה רבה על השיחה המאוד מאוד אינפורמטיבית, מאוד חשובה היום. במידה מסוימת אנחנו נמשיך את זה מחר כשיתארח אצלנו פרופסור עמוס גולדברג, חוקר ג'נוסייד בעצמו, שידבר על זיכרון השואה והג'נוסייד בעזה. אני מודה לך מאוד שהצטרפת אלינו, בייחוד ככה ברגע האחרון. המון חומר למחשבה. תודה רבה לכולם. נתראה מחר בשעה 2 כאן בלינק שלנו בזום. להתראות. שמחה, תודה.